כהן רבותיי. שמיים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם בזמן הזה. אמן. נבות עליו, שאני מליקים, על הנושאים, על הפרעות ועל הגיטלות ועל נחמות, שעשית לאבותינו בימים ההם. הנבות עליו קודש, ישועתי נער אליזבאל fine.